אני התחלתי את הערב שלכם, אני המפקד שלכם היום, שאול, פלייר לוי. סתם רוצה לספר לכם כמה? יש לך חתיכה בצל, אדוני. תודה לך בשם. פה, פעם ראשונה הייתה הנשיקה הראשונה שלי עם חבר. למה אז לא היה בנות? אני רוצה להזמין את מושי קפי, הזמר הענק. אם הייתי יודע שזה ייגמר, הייתי מחבק אותך יותר. אם הייתי מבין, קבלו את עומר אדם. אחי, ונשמח, אחי, את המריבה נשכח, אחי. אנחנו כאן עם חיים, איך? רגע. סתיו, האם התחלת? שמנו כאן מצלמה, קלטנו שתי חיילים מביאים ביד על הרסלאפי. מה אתם הייתם? כתבנו משה נוסבאום בשש. מרציאנו. רגע, מניאק. בוא תקשיב, סתיו ונחרור. גמר 97, אני מרציאנו קיבלתי אדום. וכמו גבר, וכמו הג'נטלמן, ניגשתי לשופט, נתנתי לו לחיצת יד. מה הבאתי לו מרציאנו? קרש בראש. אל תטריף אותי! אל תגמור את רבי! לא בוכה. אנחנו כאן עם טגניה. את הכוס הראשונה הוא שתה ב-8:45, את הכוס השנייה ב-8:50, את הכוס השישית הוא כנראה כבר לא ישתה הערב. חזרה אליה חיוני. כתבנו בשטח, משה נוסבאום, אני רוצה לגשת לקריאת שמונה, נורא טיל על הגבות שלי, אני במעלה שאולי, תן לי שאולי. זהו, אני מסיים עם שאולי, תודה רבה לכולם. בלו, פעם אחרונה. גדול אתה.